יש באמת מאומנים בכל פעם, תוציאו לי מהמגירות, מהבוידים, את ההקלטות הישנות. חלק אני מבקש, חלק יודעים שזה מה שאני עוסק בו, אז מביאים לי באופן אוטומטי. כן. וחלק זה מאנשים פרטיים שהקליטו בזמנו, למשל ברדיו, איזה תוכנית, לפני איזה 50 שנה, אז הם עשו המרה לדיסק, ושולחים לי את זה. ואתה הוא הממיר? לא, הם ממירים לבד. הם ממירים לבד. כן. אוקיי. צדוק, בואו נזכר באמת בתקופה שבה היית כוכב גדול, גם חקיין, נכון? בעיקר התחלתי כחקיין. כחקיין, כבדרן, ספק. שלושה בסירה אחת. כן, של הרדיו. זה היה, אני אגיד לך משהו, לא היה במדינה, זה היה מקרה יחידי. יחידי, שבין לילה, כשהיה השידור הזה בשבת, בשידור הארוך לפני זה ביום רביעי, יש קצר עם ארבעה חיקויים, היה 11 חיקויים ש... את מי חיקית? את מי חיקית? מה? את מי? ישראל יצחק, יפה ירקוני, שמשון ברנוי, עבדול וואהב, לא ים סנגרס עוד לא היה. שר היה ארי, מתחול המטפחת, שיש לכרעו לטובות אירון, עבדול וואהב, פרנקי ליין, מי זוכר? בא לך לחכות לנו מישהו עכשיו? ככה, אין לי מוסיקה פה. לא חשוב, בקטנה, יש לי את הגימה. יש לי את הדיסק, נתנו לי מההפקה של חיים שכאלה של יצחק שמעוני, ויש לי את האורגינל מוקלט על דיסק, והוא... את מי חיכית הכי טוב? את יפה ירקוני. תעשה לנו חיקויון קטן של יפה. חידון זרי זה רק את ריקורים לא יומנו אף מתוק ונחמה הוא הראש עם כלום בו. אבל היו לך גם שירים משלך. בהתחלה הוצאתי את היורד דרומה שב-58 שהיה בראש מצעד הפזמונים. מלאך בודד. הוצאתי מלאך בודד, הוצאתי את התוכי ואני, הוצאתי את מלכות שלמה. כל אלבום היה לי להיט אחד לפחות. והספקתי בשנת 56 עד 59 להקליט ולהוציא כ-100 שירים. זה המון בשביל התקופה לימוד. נכון. מדינה קטנטונת. שולמית, את אומרת, אמרת לנו ככה לפני השידור, שאת, למי שהולך למקצוע הזה, אומרת לו, בוא, תעשה גם משהו נוסף, שיהיה לך. אל תתבסס, אנחנו לא מדינה שאפשר להיות בה רק זמר. אני הייתי מצפה שאומנים בעצמם יבינו את זה, ובאיזשהו שלב לא צריך להפסיק להופיע, ולא צריך לרדת מהבמה, אבל שיש משהו שעוד... יוכלו לעשות בבוא היום שכבר לא יוכלו להתפרנס מזה, למשל. ואת עצמך הוכחת את זה? אני עצמי הוכחתי את זה, אולי לא כל כך במחשבה תחילה, אלא זה כאילו, זה בא מולי, ואני כבר שנים מנהלת את המדרשה הלאומית, ככה ללימודים של ציונות, לאומיות, לימודים לא פרונטליים, אבל של השתלמויות והשתלמויות מורים. אני עוסקת בזה כבר שנים. זה התחיל באמת בגלל המחתרות, אני הגעתי לזה, ואני לא צריכה להתפרנס מהופעות, ושאני עדיין מופיעה. אבל אני לא מצפה מבחינת פרנסה וכל זה. אז כמו שאמרתי, אני לא תכננתי את זה ממש, אבל אם היו שואלים אותי, אני הייתי ממליצה בהחלט. תגידי, את העלית את מצוקתם של האומנים לביתך, לימור לבנת, שהייתה שרת התרבות? היא יודעת מזה, ואני יודעת שהיא מאוד הייתה פתוחה לזה, אבל לא ממש כאילו דנו בזה, אבל אני זוכרת אפילו ראיון שהיא אמרה שהיא יודעת את זה דווקא מבני, שהיא יודעת שיש זמנים
מספר ההופעות יורד וכל זה, היא התייחסה לזה, אבל אני לא הייתי במצוקה אף פעם, לא נפשית בעיקר, מפני שזה שעדיין הופעתי, ובכל זאת אני עושה דברים אחרים שאני אוהבת לעשות, אז אני באופן אישי, אבל אני יודעת שזה קורה וזה כואב מאוד, והנה הייתה לנו הוכחה. כן. חוץ מהזמר המזרחי שלהם יש כל הזמן עבודה, חסרים להם ימים להופיע. כן. מה אתה אומר על זה, דודי? אתה רואה ושומע את האנשים באמת במצוקתם. כן, האמת שבתחקירים אני נפגש עם הרבה אמנים מכל המעמדות. מעמדות הכוונה מבחינת פרסום. וראיתי למשל כל מיני מקרים, למשל קבעתי איזה אמן כלשהו על ספסל ברחוב, כי אין לו, הוא לא רוצה להביא הביתה, כי אין לו בית מפואר ואין לו כסף לקפה. אז הוא קובע איתך על ספסל ברחוב את התחקיר. או ראיתי אמנים שמספרים לי למשל שרק כשהם ימותו אז יזכרו אותם, שזה כואב, אתה לא יכול לשמוע דבר כזה. אז יצא לי לראות כל מיני מקרים קשים של אמנים, וכל מה שיש לי לעשות זה רק לנסות להתאמץ, לתת להם את הבמה שהם ראויים לה, וזהו. כיף. צדוק, אולי נשמע אותך עכשיו, ואתה שר את ניו יורק ניו יורק בגרסה העברית שעשה לך חיים קינן, נכון? נכון. משהו על השיר הזה, למה החלטת לשיר אותו בעברית? הוא בעצם על תל אביב. לא, אני החלטתי לעשות תקליט מזמן, זה ממה שאני זוכר את עצמית של להיטים ידועים של סינטרה, בעברית, כי אני לא אתחרה איתו באנגלית כמובן, הקול שלו זה דבר מיוחד ממנו, והאישיות שלו, אז חלמתי שאם אני אגיע לזה, אז יהיה בנוסח עברי. ומה שעשה חיים קינן, כל ה-11 להיטים שיש לי אותם בדיסק, הוא עשה עבודה נפלאה כי הוא שם את המילים באנגלית בצד שמאל ובצד ימין הוא חיבר והשתדל שגם העברות וכל השבירות של המילים ייפלו כמו על האנגלית, הוא עשה עבודה נפלאה. אז בוא נשמע את ניו יורק ניו יורק, בביצוע שלך, מכאן, מהאולפן, בבקשה. תגידו בעיר, אני מתקפל, גם לי מגיע להעיז בתל אביב. דחוף לי לשיר וגם לטייל מפארק המנגה לפריז בתל אביב. בת מאה והיא פנקיסטית והיא דביקה, היא הצגה מקורית בלי הפסקה. אני לא מכיר עוד שוק משתולל שבו חשוב לי להכריז כמו תל אביב. רק ילך לי שם, נשאר עוד העולם, אני סנדל של בית אביב. יפה מאוד. עכשיו תורך. כן, אני לאחרונה הקלטתי דיסק, לא רק של אוסף, אני קוראת לו מאז וגם אתה, זאת אומרת שירים שהייתי שרה בעבר, והם מפורסמים שהקלטתי מחדש, כי הקלטות של פעם היו חורקות, ככה... חורקות, כמו שדודי אוהב. לא, לא רק חורקות. היו עושים הכל בטייק אחד. בטייק אחד עשינו את הכל. לא כמו עכשיו, מצרפים ועושים את הכי טוב וכל זה. ואני הייתי מגיעה מחיפה לתל אביב באוטובוסים להקלטות וכל זה. חידשתי, וגם שירים חדשים, אבל פה אני רוצה להשמיע שיר שאני מאוד מחוברת אליו, ואני שרתי אותו בצ'יזבטרון, והייתי הראשונה בכלל שיר שהמון אמנים כבר הקליטו,
אבל אני הייתי ראשונה ששרתי את זה, וגם בגלל זה שהייתי בפלמ"ח וכל זה, אני מחוברת לזה, יצאנו את. בבקשה. יצאנו את, חיוור היה ליל, במרחקים הבליחו האורות, ואת היית יפה כשתי עינייך, את הדמעות היו בן עצורות. ילל התן ואת הלכת לכרם, ודמעתך נשרה כמו שרף, ואת זכרת את השעות בטרם. יצאנו במשעול הצר לקרב. יופי. תודה רבה. ממש יפה. שלמית. דודי, מה יהיה עם האנציקלופדיה שלך? אתה תפרסם אותה גם בכתובים או שזה יהיה רק באינטרנט? כן, האמת שהמטרה נחשפת זה להוציא אנציקלופדיה שתכלול לפי קטגוריות כמובן את הסיפורים של מיטב האמנים, ותכלול גם תמונות ארכיון, תכלול הקלטות אולי בדיסק מצורף, זה במוח, בארדיסק, אבל יש הרבה דברים לתעד עוד ויש מלאכה מרובה ש... אז אתה ממשיך. ממשיך, רגע, כן. בכסף לא צריך? אני עובד בעוד עבודה. אה, אוקיי. כן, הוא מטריך קושר. לא, לא עוד עבודה, לא, להוציא לאור, אני מתכוונת עם זה. אה, יש היום אדסטארט, היום זה... אה, נכון, נכון. כן. כלומר, אתה רוצה להוציא את זה באדסטארט, בעצם במימון המונים. כן, זה הדרך היחידה, אני משער. כן. טוב, נעמתם לנו מאוד. אני מאוד מודה לכם, דודי פטימר, שולמית לבנה, צדוק סביר. היה נעים מאוד. אני מאחל לכם הרבה בריאות והמשך יצירה. לך, לך על עבודה שלך. תמשיך בעבודה ברוכה להגיע לאמנים הוותיקים. וערב טוב לכם, להתראות בשבוע הבא.